שלום לזהבית מיליקובסקי, בעלת מכון היופי, אסתטיקה מושלמת, ברמת השרון, מה שלומך? בסדר גמור, קובי, מה שלומך? מצוין, ספרי קצת על המכון שלך, אני יודע שאתם יושבים באוסישקין, בלב רמת השרון שם, אילו טיפולים את מציעה? יש לי מגוון טיפולים, יש לי טיפולי גוף, טיפולי פנים, יש לי אנטי-אייג'ינג, אקנה, from A to Z, כמו שאומרים באנגלית. עכשיו, טוב שאמרת את זה באנגלית, בגלל שזה זורק אותי קצת להיסטוריה שלך. בעצם התחלת בארצות הברית בכלל, בתחום הרפואי. אצלך קוסמטיקה רפואית באמת מגיעה מהתחום הרפואי. אמת. אני בוגרת בית ספר לאחיות, הגעתי לארצות הברית, ניסיתי שם, והלכתי ללמוד אצל קריסטינה בלמה, שזה נחשב באחד בתי ספר הטובים בעולם. הגעתי לארץ לפני 11 שנה, התחברתי לאלמה לייזר, שיש להם את המכשור והטכנולוגיה הטובה ביותר בכל העולם. בוא נדבר רגע באמת על הרפואה והטכנולוגיה כשפוגשים את הקוסמטיקה. בוא נדבר אפילו על תופעה מאוד נפוצה, קימטוטים. הנה גם אני כבר בן 46 עוד מעט, הקימטוטים האלה, את רואה? יפה, אז ישנו מכשיר שנקרא אקסן פרו, ולאקסן פרו יש 5 ידיעות. אחת הידיעות זה מחט. מה שעושה המחט, היא עובדת על הפלזמה, והיא ממש מעלימה קימטוטים. אפשר לעשות את זה בטיפול אחד, אפשר לעשות את זה ב5 טיפולים, וזה תלוי בעומק הקמת. כלומר, ככל שאני אקדים להגיע... ככה הטיפול יהיה מהיר יותר וחלש יותר. אני מודה שאני גם קצת פחדן, סליחה. למרות שקוראים לי מחט, את אומרת מחט, אני ישר דואג שזה משמע זה יכאב לי. שום כלום, אין לך מה לדאוג, עם קצת אלמה שזה מאלחש שמותר לקוסמטיקאיות, מורחים מאלחש, מחכים 20 דקות, ואז מתחילים את הטיפול. ואין לך מה לדאוג. כל מה שעושה זה אתה מרגיש טיפה חום. זה לא כזה נורא. איך אנחנו מתאימים את הטיפול ללקוח או ללקוחה? זה מתחיל במפגש של תיאום ציפיות, אני מניח. ברור. קודם כל, כשאתה נפגש ואתה בודק את הלקוחה, אז דבר ראשון שאתה עושה, אתה קודם כל עושה תיאום ציפיות לפני הכל. לקוחה באה, מה מפריע לה? זאת השאלה הראשונה. ולפי זה אתה פועל, ולפי זה אתה גם מאבחן את מה הטיפול שאתה הולך להציע לה. זהבית מיליקובסקי, תודה רבה לך. תודה לך.